מדוע? אלוהים! ספר לנו מה קרה לך. אז הכל התחיל ביום רגיל יחסית. היה בסדר. ואז פתאום איזה שליח בא, סיפר לי שכל הבקר שלי, כל האתונות, כל הצאן, גם כל הנערים שלי, כולם מתו באסונות. זה פגע בי קשה. אבל חכו, זה היה רק ההתחלה. אחר כך שליח בא ואמר לי שהבית קרס וכל ילדיי מתו. זה היה בסדר. כי אחר כך הגיע החלק הכי נורא. חליתי בשכין. הרגשתי נורא. למה אתה חושב שזה קרה? סתרות דרכי האל. אלוהים נתן ואלוהים לקח. מה הרגשת? קשה לי להסביר. זה לא פשוט לאבד את כל ילדיך, את כל רכושך. אבל מה אני יכול להגיד? ככה זה בחיים, צריך להסתדר. כמו שאמרתי, אלוהים נתן, אלוהים לקח. אתה כועס על אלוהים, איוב? מה פתאום? אסור לכעוס על אלוהים, תיזהרי לך, זה מסוכן. את מאשימה אותי שאני כועס על אלוהים? אין דבר כזה. השתבח שמו. אבל אולי יצא לי איזה פעם לברך אותו. בלי כוונה, כן? השתבח שמו, השם ישמור. הלו? שלום, הגעתי לבית אדוני. כן, עם מי אני מדבר? מדברת בצבע, מהתוכנית. מדוע? אלוהים! עם מי אני מדברת? מדבר ישוע. את רוצה את אבא? כן. אפשר אותו? אבוס! מה, בני? יש לך טלפון מהתוכנית. מדוע? אלוהים! שלום אלוהים, מדבר בצבע, מהתוכנית. מדוע? אלוהים! תוכל לענות לי על כמה שאלות? במה מדובר? זה בנושא המקרה של איוב. רצינו להבין מה קרה שם. כן, דברי ביתי. מדוע עשית את זה לאיוב? נו, תשמעי, השטן הזה, המזנון הזה, תמיד מפיל אותי איכשהו. נמאס לי מהחרא הזה. מותר לי להראות שגם אני צודק לפעמים. כמה אני יכול לנצח. וחוץ מזה, הוא היה קצת רחוק מדי, האיוב הזה. הוא היה צריך איזה קפה שתחזיר אותו למקום. אבל עכשיו הוא בסדר. הוא הבין שאני המלך. איך השטן דרדר אותך לעשות דבר כזה רע? לא עשיתי שום דבר רע. בסך הכל השארתי אותו. חזרתי אותו לתלם. חושבת שעשיתי משהו רע? אני שומע זלזול. אני אלוהים ואלוהים לא חוטא. סך הכל התערבות קטנה ונחמדה. למה אלוהים אסור לו להתערב? אני המצאתי את ההתערבות, אל תזלזלי בי. למה דווקא איוב? תשמעי, אני אגלה לך סוד קטן. לשטן היה איזה קטע קטן עם אשת איוב. אז עזרתי לו קצת, הייתי חייב לו קצת, הוא עזר לי להפיק כל מיני אירועים מיוחדים. המבול, להשמיד את סדום ועמורה, אז החלטתי לעזור. למה התחמקת מהשאלות של איוב? מה פתאום התחמקתי? אני לא מברן מאף אחד, ובטח שלא התחמקתי. הסברתי לו הכל כמו שצריך. רוצה שאני אסביר גם לך מה שהסברתי לו? מי מקשח דשא? מי מקצץ ציפורניים? מי... תודה רבה אלוהים על כל התשובות. תודה רבה. טוב, ספרי לי, איך את מתמודדת עם זה? זה
קשה? קשקשנות מוחלטת. אני אמרתי לבעלי, תפסיק להתבכיין כבר. אלוהים איזה חתיכת מניאק אם הוא עושה לך את הדבר הזה. ובכלל, איוב. הוא ביקש ממני 10 ילדים. אז הבאתי לו 10 ילדים. וגידלתי אותם בשתי ידיים. עד שלמדתי לאהוב אותם, הם מתו. אני בכלל לא רציתי להיות אימא, את יודעת? היה לי תוכנית, רציתי לטוס לפרס, למצוא את עצמי. ואז פגשתי את איוב, והכל השתנה, לתמיד. אשת איוב, רציתי לשאול אותך, האם את חושבת שאיוב כן חטא במשהו? הוא לא לוקח לי את החופש. אני רציתי להיות רקדנית. היה לי חזון, היו לי חלומות. אני דמיינתי את עצמי, טסה ברחבי המזרח ורוקדת, עושה את מה שאני אוהבת. ואז פגשתי אותו, את הזבלון הזה, ופוף, משרתת. מאז שהכרתי אותו, אני בדיכאון. היחס לבעלך, הוא השתנה מאז המקרה? מי את בדיוק שתחפרי בעניינים של בעל ואישה? זה ממש לא עניינך, גברת. אבל אפילו שזה לא עניינך, יש לי מילה אחת להגיד לך בנושא. גירושים. ובכל זאת, את יודעת, אומרים שהוא היה גבר. אף פעם לא אהבת אותו? אהבתי אותו. מאוד. הוא היה כל חיי. אבל יש גבול, כאילו, אי אפשר להיות מאוהבת במישהו שאפילו לא שם עלייך. אי אפשר ללכת לישון באותה מיטה, כי הוא צריך להתפלל. פעם אחת, באמצע הלילה, הוא קם ללכת, והוא הלך לעלות עולה. יומיים לא ראיתי אותו. אבל כשהוא חזר, הוא חזר מסריח ומזיע. מלוכלך, אבל עם חיוך ומבט כזה, כל כך מאוהב ומרוצה. אהבתי אותו מאוד, אבל אי אפשר לאהוב גבר שאפילו לא אוהב אותך, כי הוא אוהב את אלוהים. הוא לא מסוגל לאהוב אף אחד אחר חוץ מאלוהים. כבוד השטן, אם אפשר לשאול, איך אתה חושב שערערת ככה את אלוהים? סליחה? אני? השטן, בכבודו ובעצמו? אני שטן, ויש לי זכות לערער על מי שבא לי. איוב הזה כבר 5 שנים! 5 שנים מציק לי עם הנחמדות המזויפת שלו. גועל נפש. סורים כאלה, צדיקים. גועל נפש. כל שבוע אני בא לבקר את אלוהים, אתם יודעים, לאיזה התערבות קטנה, איזה 10 נשמות שם, 50 תינוקות פה, קצת, שום דבר רע. הוא כל שבוע סובב, אוי, ראית את איוב שלי? והבן שלו? לא נתחיל עם זה, גועל נפש. אבל לא באנו לדבר על זה, נכון? לא, מה זה? נכון? לא באנו לדבר על הבן שלו. כן? לא? אוקיי. אז נחזור לאלוהים. אז כל הזמן מציק ומציק ומציק. נמאס לי! אני אומר, אני עכשיו הולך לערער לך, להרוס אותו מוות. כמה לא נותן להרוג אותו. הפסד שלו. למה לפגוע באיש צדיק אבל?
צדיק. מה, מי שמע? כאילו שאין מספיק אנשים צדיקים בעולם הזה. שם לוציפר. מה, פה ושם אני צריך קצת להשתעשע. דודים, או נחש, או איזה מלך ג'ינג'י. מה לעשות, צריך קצת לעשות כיף, לא? ובכל זאת, השטן, לאן מגיע הגבול שלך? זה תלוי. לא עוד מעט זה לי הקצב שבו מעצמנת אותי, יודעת. אני יכול לסדר לך איזה אונס, רצח, מה שאת רוצה, דברי איתי, יודעת. עכשיו, גבולות יכולים להימתח. שמי, אני לא פועל לפי החוקים. למה לא פגעת באשת איוב בעצם? אשת איוב? היא אישה, למי אכפת ממנה? מה היא בכלל? אפס. עבד. פשוט, תראו, אפילו בגלל שאני לא עשייה לשום דבר, זה היה כמה איזה נחותה וזנוחה, לא? ברור שכן. ובעצם, בזה שלא עשית שום דבר, פגעתי בה, ותודים, זה היה די מצחיק, לא? חוץ מזה, עם כמה שנים אני רוצה לדעת אותה.